ירצה, כמו אב שרוצה להיטיב לבנו, כך הקדוש ברוך הוא רוצה להיטיב. אשרי אדם מצא חוכמה, ואדם יפיק תבונה. כלומר, והכוונה אשרי אדם שמפיק, שמוציא תבונה, שהוא מבין דבר מתוך דבר. כי טוב סחרה מסחר כסף, המסחר של החוכמה טוב ממסחר הכסף, ומחרוץ תבואתה, והתבואה טובה מן החרוץ. כלומר, התבואה של החוכמה, הפרי של החוכמה, טוב מן החרוץ. חרוץ זה זהב, סוג של זהב טוב. יקרה היא מפנינים. החוכמה יקרה יותר מפנינים, מרגליות, כל חפציך לא ישבו בה. כל החפצים של האדם, כל הרצונות שלו, לא שווים בשוויה של החוכמה. אורך ימים בימינה, בשמאלה, עושר וכבוד. דרכיה, אורך ימים בימינה, תודה רבה. אורך ימים בימינה, הכוונה למיימינים בתורה, למי שעוסק בה לשמה, בשמאלה, למסמילים בה, מי שעוסקים בה שלא לשמה, על מנת לקנטר. זה ודאי לא, אלא על מנת לכבוד וכדבר כזה, זה שלא לשמה שעדיין יש בו